כן, אני אגיד עוד פרק בפרקי אבות, שמעון הצדיק. נקרא לכם את זה במגינה של פרקי אבות, של העיראקים, שהיו... שמעון הצדיק היה משיערי כנסת הגדולה, הוא היה אומר על שלושה דברים, העולם עומד על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. זה השלושה דברים ששמעון הצדיק היה אומר אותם, הוא היה אחרון משיערי כנסת הגדולה. כנסת הגדולה זה היה חגי, זכריה, מלאכי, כל הנביאים האחרונים, וביניהם כל 120 חברי כנסת, לא שלנו היום. היה כנסת הגדולה, היו 120 חכמים גדולים. האחרון שבהם זה היה שמעון הצדיק. שמעון הצדיק ראה ברוח הקודש שעם ישראל הולכים עכשיו להתפזר בכל העולם, ולא יהיה בית המקדש, ויהיה חורבן של בית המקדש, הוא ראה הכל. הוא אמר, מה יכול להחזיק את עם ישראל עכשיו? בגלות, בפלן ופלן, בפולין, ובגרמניה, ובעיראק, ובמרוקו, בסיביר, מה יכול להחזיק את עם ישראל? אז שמעון הצדיק אמר דבר כזה, שלושה דברים שהשיעור יהיה לעילוי נשמת. אליהו בן כחלה, שבוע פטירתו. אז הוא אמר שמעון הצדיק, שלושה דברים יכולים להעמיד את כל עם ישראל. ולא רק זה, אלא שמעון הצדיק אומר שהדבר הגדול ביותר של היהודי שמעמיד אותו את העולם שלו, העולם הקטן. שלושה דברים העולם עומד על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. בא שמעון הצדיק ואומר, תשמע, אם יהודי יש לו תורה, כל מקום שהוא ילך, הוא מחובר לקדוש ברוך הוא, יש לו אמונה. אז ככה עם ישראל, גם כשהתפזרו, גם שיחרב בית המקדש ולא יהיה בית המקדש, תמיד עם ישראל מחוברים לאבא שבשמיים. היה אחד הרבנים הגדולים בבני ברק, שהקים את הסמינר הגדול שלו, רחיים של הבנות. כמה בנות יש שם? 2,000 בנות. 2,000. אימפריה. ממה זה התחיל? יום אחד בא אליו אברך, הרב בן דוד, אמר לו, כבוד הרב, יש בנות בדימונה רוצות ללמוד בבני ברק, ואין להם סמינר, אין להם פנימיה, מה עושים? הם רוצים ללכת לתיכון, אבל הם מסכימים לבוא ללמוד, אבל אם אין מקום, אמר, תביא אותם, נפתח להם דירה. הרב משה פרדו, נתחו להם דירה קטנה, עם פנימיה, פתאום התרבו, באים עוד בנות ועוד בנות, אכלו, מה קום כאן? הלך קנה בנייה ברבי עקיבא. התמלא, 100 בנות, מה קום כאן? אין מקום. הביא אותם אחר כך פה לרחוב עזרא, קנה שטח גדול מהעירייה, שטח ענק של 2 דונם. בנה בניין גדול, ומכניסים בו 2,000 בנות. ראה שיש בנות, ברוך השם, אבל איפה בחורים? צריכים להתחתן. הלך ובנה בניין של ישיבה שילמדו בו ילדים ספרדים. למה? בנות ספרדיות לא היו מתקבלות במקום אשכנזי. שם יש להם את האשכנזים שלהם. אבל הספרדיות, מי ידאג להם? לכן רבותיי, מאחד מעשה קטן, הוא פתח עוד ישיבה של בנים שיבואו ספרדים. והקים ככה בניינים, בתים, עשו שידוכים ועשו חתונות, וכל האלה שהתחתנו, הילדים והנכדים והצאצאים, הכל הזכות שלו. והוא עצמו, היה לו ילדים או לא היה לו ילדים? לא היה לו ילדים. 2,000 בנות היה לו. 2,000 בנות היה לו. רבותה, אשתי, היא באה משם מאור החיים. היא הייתה בטבריה. וגם כן, לא הייתה ככה חזקה. אבל היא שמעה את הרב, איזה מרצה אחד הגיע לטבריה, מתחזקה, רוצה ללמוד בסמינר. לאיפה תלך? באה לאור החיים. אני איפה הכרתי אותה? באור החיים. והקמנו, ברוך השם, בית לתפארת. אתה רואה היום, בית לתפארת, 10 ילדים, כולם דתיים, כולם לומדים תורה. ורבותיי, כל זה ממעשה קטן. מעשה קטן של בן אדם שקפץ למים. זה מה ששמעון הצדיק אומר. שמעון הצדיק אומר שכל יהודי חייב ללמוד תורה. למה? כי נר מצווה, אבל תורה אור. אם אתה עושה מצווה, מתפלל, יפה מאוד.
מניח תפילין, יפה מאוד. אתה עושה מצוות, זה בסדר. הם שומרים עליך באותו רגע. אבל כשאתה לומד תורה, התורה שומרת עליך כל הזמן. מאירה לך את הנשמה, ונותנת לך חוכמה, נותנת לך דעת, נותנת לך בינה, שכל. ואז אתה נהפך לבן אדם חדש, התורה. לכן שמואל אומר, תורה, עבודה וגמילות חסדים. מה זה עבודה? עבודת הקורבנות. היום מקריבים קורבנות, היום יש לנו תפילה. הנה היום אזכרה בעזרת השם יתברך, אולי הוא יעלה חזן, ולעשות את התפילה לעילוי נשמת. התפילה היא... איך? כן. מחר בערב, כן, אבל כל השבוע. אז רבותיי, התפילה. התפילה היא במקום קורבן וגמילות חסדים. יהודי שלא עושה חסד, אז הוא כמו גוי. הגויים שעושים חסדים, מטרה שלהם בשביל לקבל כסף. אם לא תיתן לו כסף, הוא לא יעשה חסד. מה כמו חסד? יהודי, גם בלי כסף, יעשה חסד. זה ההבדל בין גוי לבין יהודי. יהיה רצון שנזכה כולנו לעשות חסדים טובים, יעלה תפילתנו למרום, ריבונו של עולם, ויאמר די לצרותינו, ונזכה לראות משיח צדקנו בקרוב, וכן יהיה רצון, ונאמר אמן.